עכשיו עמיד כי כבר אין ברירה גיל 40 מצריך הפקה לדחוף את החיים עם אש בעיניים אישה ילדים וקיץ במים התגעגעתי אז באתי מה חוגגים היום? אנשים מקווה שהבאתם הרבה מתנות גיל 30 שהיה פה קודם טוב שהוא הלך השתדרגתי אז באתי אני שמח כל כך עכשיו עמית גאו תותח בגיל 40 עשה מהלך עבד ועמל בגרים וללום הגיע בזמן אחרי מקלחות התגעגעתי אז באתי תגידו מה שותים היום? אנשים יפים כמוכם אף פעם לא ראיתי חבל שהאלכוהול לא כאן לעתים יותר קרובות התגעגעתי אז באתי תרימו לי לכמה שעות טובות עכשיו עמיד כי האיש מוצלח עכשיו ישנת כי הוא תמיד מוכרח לזרוק את הילדים לסבתא וסבא להגשים חלומות למעלה והלאה הזדקנתי אז באתי חסר לכם אולי קצת טקט? בן אדם מוכשר כשכמוך כבר מזמן לא יצא לנו לראות לב זהב כמוך טוב שהוא קיים אוהבים אותך כבסי שיהיה לך מזל טוב הכי גדול בעולם אוהבים אותך כבסי שיהיה לך מזל טוב הכי גדול בעולם